לא צעירים במיוחד, הם לא מושכים במיוחד, הם לא חתיכים במיוחד, והם בטח לא מטופחים במיוחד. אחד מקריח, לשני יש נטייה להשמנה, ולשלישי יש קמטים ושיער שיבה, אבל אני אוהבת אותם! הם זהו זה, דובל גליקמן! שלום. כן, בבקשה, שאלה ראשונה. דובלה, דובלה, עבור איזה מועמד הצבעת? אני הצבעתי בשביל מוני. קושניר, עבור מי אתה הצבעת? אני גם הצבעתי בשביל מוני. ואתה מוני? אני גם הצבעתי בשביל עצמי. אז כמה קולות קיבלת? אפס. רגע, זה לא הגיוני. למה לא הגיוני? מה לא הגיוני פה? למה לא הגיוני? שיקרנו, זה מאוד הגיוני. דובלה וקושניר שיקרו לי. רגע, ואתה? אני? אתה. אני גם שיקרתי לעצמי. וזה מה שהורס אותי, מילא הם, אבל למה דווקא אני? נורא, נורא, אני חלאה. אני אגב, הצבעתי בשביל דובלה. ברצינות, קושניר? כן. תודה רבה. לא דבר, מה זאת אומרת? גם אני הצבעתי בשבילך. אנחנו סיכמנו בינינו, לא, שאתה מצביע בשבילי ואני מצביע בשבילך. כן, אבל אני לא שמחתי עליך. למה לא? כי אתה שקרן, לא? כן, אז מה? אל תאמין לו. למי? לקושניר. למה לא להאמין? שהוא שקרן. למה? כי הוא שקרן. עם כל הכבוד, קושניר, אני יותר שקרן ממך. היית מת, עזוב אותך. רוצה להתערב? על כמה? 1,000 שקל. אם אני מנצח, אתה משלם לי 1,000 שקל? בוודאי. תרבנו. תגיד, קושני, אתה באמת מאמין שאם היית מנצח, הייתי משלם לך 1,000 שקל? לא. הפסדת. יופי, אני שמח. תן, תביא בעוד, הפסדת, בואי נעשה. מה קרה לך? סליחה, אולי לפחות תגידו לנו מי יהיה פה היום? גילת אנקורי תהיה איתנו כאן היום בתוכנית. פבלו רוזנברג! ההתאמון! ניתן פלטפוס! ערב טוב לכולם, ערב טוב לכל הקהל היושב כאן, ערב טוב לשני ידידיי, נשיא מר עזר ויצמן, שלום עזר, ולידידי הקרוב ביותר, ידידי הכמעט שר, כמעט סגן שר, כמעט נשיא, שאול אמור. שאול אמור, כן. שאול, דע לך שמשרת הכמעט שר, כמעט סגן שר, כמעט נשיא, זו משרה ממלכתית מכובדת. ובתור שכזה, אתה זכאי לכמעט לשכה, כמעט שתי מזכירות, כמעט רכב, כמעט נהג, וכמעט כמובן פנסיה, סליחה, שמנה. כל כך הרבה כמעט, מאיפה יהיה לי מקום לכל הכמעט הזה? יש לזה פתרון. אתה גם כמעט תגור בבית הנשיא, כך ששם יש הרבה מקום. כשאני החלטתי להציג את מועמדותו של כמעט שאול, כמעט אמור, כמעט האמנתי שהוא כמעט מועמד, כמעט מצוין, שכמעט ימלא את כמעט תפקידו, כמעט נאמנה, כמובן. איזה כמעט בא לך עכשיו, שאול? האמת, בתקופה הזאת, אז אולי כמעט ראש המוסד הייתי רוצה להיות. הג'וב שלך? האמת, בעצם מה שבאמת הייתי רוצה להיות זה ג'וליה רוברטס. העם מאוד מצפה שאני אהיה ג'וליה רוברטס. אני גם אהיה ג'וליה רוברטס של כל העם. אני לא אהיה ג'וליה רוברטס עדתית. הג'וב שלך? הבטחה. אל תחזור בך, אני מעכשיו ג'וליה רוברטס. מילה שלי זה מילה שלי, עכשיו הייתי רוצה להציג את כבוד הנשיא מר עזר ויצמן. בבקשה עזר. שאול זוזרי. תודה לביבי דידי. אתמול נבחרתי לכהונה שנייה של נשיאות. אני רוצה לומר כמה דברים למתמודד, למתחרה שלי, שנתן לי פייט לא נורמלי. ואני מתכוון ל... מה שמו? מה שמו? ג'וליה. ג'וליה. ג'וליה, אתה עשית יופי של עבודה. וכמה מילים לכבוד ראש הממשלה, שאתה תמיד, תדע לך, שאתה תמיד מוזמן לבית הנשיא. יפה. במיוחד עכשיו, כשבבית הלבן לא רוצים לראות את הפרסום שלך. תבוא אליי הביתה,
אני מבטיח לך, אני אכין לך זיתים, זית בשבילי וזית בשבילך. ואני אכין לך את כל הדברים שאתה אוהב, לא ממש את כולם, כי בכל זאת תרומה בבית. ולסיכום, לסיכום יביבי דידי. רצית להביא לי אותה, אבל אני התיישבתי לך על הזנב, ועם כל המנועים, הכנסתי לך את הסטיק עד העצם. תודה רבה. קצת מוזיקה. הייתי לסלון של מספר השמעון, אמרתי לו תחזיר את יהודה ושומרון, כל הזמן תפוס, אני כבר מתחרפן, אמרתי ננסה שוב עד שאזדקן. שלום, שמעון לא עובד פה יותר, אם נתקלת בצליל תפוס או בשיחה ממתינה, הגיע הזמן שתבין שמקסימום תקבל חורים, אבל בטוח לא פעימה. טלפון, קיבלתי דיכאון, אמרתי ננסה, דוד לוי גם כן. שלום, דוד כבר לא עובד פה יותר, רק בא לפעמים לעשות פרן, אם נתקלת בצליל תפוס או בשיחה ממתינה, הגיע הזמן שתבין שמקסימום תקבל תחורים, אבל בטוח לא פעימה. קיבלתי דיכאון, סגרתי טלפון, אמרתי מנסם, אולי את שח יסן. יסן שלום, השלום כבר לא עובד פה יותר. אם הגעת לצליל תפוס או לשיחה ממתינה, הגיע הזמן שתבין שהחמאס נכנס לתמונה. מה זה? מה אמרת? שהחמאס נכנס לתמונה. מה זאת אומרת? לא הבנתי. שהחמאס נכנס לתמונה. רגע, תקשיב לי יסן. שהחמאס נכנס לתמונה. תרגע יסן, יש לי אחלה בדיחה בשבילך. שהחמאס נכנס לתמונה. נפלו למרחאות הרסקו, כולם. שהחמאס נכנס לתמונה. הנה על טלפון, טבק. תודה רבה. הלו דבר. כוכבית 50, הממשלה שמחזירה אותך לשנות ה-50. טוב, כיצד אנחנו מצטיירים בעיני העיתונות הזרה, מה כותבים עלינו בדיילי ניוס, בפרנסואר ובטיימס האוסטרלי, על כך נשוחח עם יושב ראש ועד ארגון האורחים האירופי, בייקון ג'וניור בייקון. אמנות פלסטית בעידן האינטרנט, תערוכה חדשה של יגאל תמרקין, תערוכה וירטואלית. טלוויזיה, שם עצם מנקבה. שלט רחוק, שם עצם ממין זכר. שוב הזכר שולט על הנקבה. כך טוענת שלי יחימוביץ' שתתארח כאן בתוכנית אצלנו. רק נפתח בנושא קליל יותר, מתארחת אצלנו גילת אנקורי, כוכבת הסדרה רמת... מה בדיוק כתוב כאן? אביב ג' אביב, כן, אביב ג' זו סדרה, כך בכל אופן נאמר לי, עממית. עממית, בהחלט עממית. אני כמובן לא צופה בסדרה הזאת, ואני גם מאמין ששני עמיתי לא צופים בדבר הזה. אבל מסתבר שעמך ישראל אכן כן צופה בסדרה הזאת. זה לגיטימי, בהחלט לגיטימי. בהחלט לגיטימי שיצפו זו סדרה לקהל מסוים. לא אליטה. ובלשון המעטה לא אליטה. אני מבין שאת מגלמת את תפקיד עירית. עידית. כן, עידית, שהיא מתחרה להיות נשיאת החברה. לא נשיאה, אלא מנכ"לית חברת אופל. מי שבעצם מתחרה איתה מאוד על מנכ"לות חברת אופל זה גיא. מה שמחליא במאבק הזה, שגיא הוא בעצם אחיה. בוא לא נשכח מי פה גידל את שניהם, זה יואל, האבא שלהם. והוא זה שמושך שם בכל החוטים. בואו לא נשכח את זה. יואל, בחייך, מה הוא מחליט? ודאי שהוא מחליט, מי מחליט? סבתא שלי מחליטה? מה זה? יואל בכלל באמריקה עכשיו. מה פתאום? הוא השאיר
את סנדרה כאן שתטפל בכל העניינים. סנדרה הזאת, הבת הזונה הזאת, אומרת ליואל לקחת את שרון מידית. אני אומר לכם, ותשמעו טוב טוב מה שאני אומר, יש פה כתובת על הקיר, שם זה לא ייגמר טוב. בטח. זה כבר לא טוב. מה כבר לא טוב? מה, אתה לא ראית שלשום? הבת שלי התחתנה. אני התחננתי לא להתחתן ביום רביעי. שום דבר לא עשה. מה היה בפרק? מה היה בפרק עם האור שלכם? שרון נוסעת לחיות בארצות הברית אצל סבא יוהל. דמת, לא נכון! ואת שותקת? את שותקת? את יודעת לו שיואל לא ייתן לה לחזור לארץ. יודעת את זה? אל תתני לה לנסוע! אל תתני לה לנסוע! למה פתאום התחלת להתנשק עם הרואה חשבון המגיל הזה עם הקוקו? למה? למה? מה שמו? ירדן! ירדן! הוא גם לא רואה חשבון, הוא סתם חשב! כן. עשה לי טובה, תזכרי טוב טוב. שרון זו הבת שלך. זאת הבת שלך! שרון לא הבת שלי. מה? שרון היא הבן שלי. מה זה? מה? תמיד רציתי בת, בת בלונדינית וזוהרת שתמשיך את דרכי, אבל נולד לי בן, אז גידלתי אותו כבת. כשהוא רצה פאוור ריינג'רס, קניתי לו ברבי. כשהוא רצה קראטה, שלחתי אותו לבלט. כשהוא גילה שיש לו בולבול, אמרתי לו, הרגעי ביתי, כשתגדלי זה ייפול. שרון לא יודעת מי זה, אבל לאחרונה התחיל להתחלף לה הכל. צומחות לה שערות על הכתפיים, היא מגרבצת. אני חוששת שהיא מתחילה לחשוד. מעניין איך היא תגיב שאני אספר לה על כך ביום רביעי הבא, 8:30, ערוץ 2. המקום. שקט. שקט. תן לי את המכשיר, בבקשה. תן לי את המכשיר, בבקשה. הנה המכשיר. תן לי מכשיר. חוט אדום. חוט אדום. חוט ירוק. חוט ירוק. חוט צהוב. חוט צהוב. נגב לי את הזהה, בבקשה. נגב לי את הזהה, בבקשה. לא, נגב לי את הזהה, בבקשה. לא, נגב לי את הזהה. לא, לא. אין לך זהה. אז אל תנגב לי את הזהה. אני לא מנגב לך את הזהה. אנטנה, בבקשה. אנטנה, בבקשה. מיקרופון אלחוטי בבקשה. מיקרופון אלחוטי בבקשה. אוקיי. אוקיי. זהו. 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 רגע, רגע, רגע. סמארת אבו אבו אמו. סמארת אבו אבו אמו. מה קרה? לא זוכר אם אני צריך לחבר את הצהוב לירוק או את הצהוב לאדום. יוסי, אסור לפשל, הבוס ירתח. מי זה הבוס היום? יש שניים, יש בוס ויש עוד בוס שמלמד את הבוס להיות בוס. וואו וואו וואו, שני בוסים, אני לא יודע מה לחבר למה, איך זה אפי מהראש? מה אני אעשה עכשיו? רגע, יש לי רעיון. מה? חכה פה שנייה. עזבת, עזבת, עיתונים, עיתונים. תן לי בבקשה עיתון. איזה אתה רוצה? לא חשוב, תן לי, לא משנה. עזב. לא, עזוב, עזוב. תעזב, זה מילים יותר ברור, יותר טוב, תגע. כמה זה? 3:20. רגע, בואי נהיה, בואי נהיה, שקל וחצי. אז אני לא אקרא הכל, תודה. תזכור, אם אתה קורא הכל, אני אמר לך. בואי נהיה, הגעת? כן. למה ככה, כל כך הרבה זמן? הייתי בארץ. נסעת בארץ? כן. מה אתה אומר? כן, תראה. למדתי, בדיוק. וואו, וואו, יופי. נו, מה, כתוב עלינו משהו? יש דברים שזה? בואו נראה. יש איזו הדלפה לעבור עלינו? הנה. יש הדלפה עלינו? כן, הנה, הנה. מי תורה להדלפות היום? קובי. קובי, אני סומך עליו. נו, אז מה הוא עכשיו? ביום שישי, שני סוכני מוסד יתקינו ציטוט בשגרירות סוריה בלונדון. טוב, טוב. אחד מהם ילבש חולצה משובצת, זה אני. כן, ו? והשני חולצה אדומה עם נקודות ירוקות. איזה אדומה? איזה ירוקות? מה זה? עיתונים, אתה לא מכיר עיתונים. נו, יש איזה הדלפה בקשר למה שהם חוטאים וזה? מה, יכול להיות שקובי לא הדליף? יכול להיות. טוב, קובי. הנה. אה? הנה. הם יחברו את החוט הצהוב לחוט הירוק, ואת החוט הירוק לחוט האדום. אוקיי, אדום. חוט הצהוב, חוט האדום, חוט הצהוב, חוט הצהוב. זהו. כן, נו, זה היה. יש. בואו. בואו נסודות פה. בואו נסודות בעיתון הזה.
מה עושים עם זה? אוקיי, יש לך אש? לא, אבל אני יכול לתת לך סיגר אם אתה רוצה. לא, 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 אני רוצה שתשרוף את זה. לא, לא, אין לי אש, אתה יודע מה? אני אוכל את זה. בטח. ככה. תתחיל. אתה יודע מה, אני אגמור את זה. בוא. בוא. לא, עכשיו. הדה שלך הלכה מזה הדה? צח, במיקרופון שלי זה נפל. מרגלים אוהבים אותם, שפיונים אוהבים אותם, כל ראשי המוסד בעבר ובעתיד אוהבים אותם. לידי פלטפורם! שימו לב, חלקה שלוש, היום, יום גדול, סיימתם עכשיו את הטירונות? ואתה גלים עכשיו ציודי? שלא עבוד לכם שלוש שרים, שימו לב, תן לי קרב בצד קדימה. צריך להפקה. נעליים מבצעיות. תודה הפקה. שמור על זה טוב, תן לי קרב בזה, הנעליים הכי טובות שיש זה נעלי המגמר. תן הפקה. לך, מבוא מצד קדימה. כן, אבקד. נעליים מצטעיות. כן, אבקד. שמור על זה טוב לדר, מה זה הנעליים הכי טובות בעולם, זה נעלי קיבוץ רינת. תומר יוסף, צד קדימה. כן, אבקד. שים לב, תומר יוסף, זוג נעלי הכיף, מתת פירמה איטלקים שומחת. תודה, מפקד. יאה. אין בעד מה, גש איתי לנשקייה אחרי זה. דני קרפל צד קדימה? כן, אפקד. שים לב, דני קרפל, אקדח הסיירת, הלאה! שמור על זה טוב, דני קרפל, זה אקדח הכי טוב בעולם, זה אקדח המגפר. לדרמן צד קדימה? כן, אפקד. שים לב, אקדח הסיירת, הלאה! מה אתה, מפחיד מישהו? לדרמן. גש מיד לקבן מסיבות מובנות ותבוא בדרך אצל רופא שיניים לפלח הסתימה שלך. זה כזה? תומר עושה צד קדימה? אין הפקד? שים לב תורה הסט, ערכת איפור מדנת קוסמטיק. אהלן, הוא אכבר. שמור על זה טוב, זה נט קוסמטיק. כן הפקד. תמיד שמור על מצח נחושה. סיימנו עכשיו את שלב הציודים, כמובן אנחנו מגיעים לשלב הגדול ביותר, לאותו רגע קסום, אותו רגע נפלא, אשר בו האשכים שלי מגיעים עד למצח, ואני מחלק לכם את סיכת הסיירת, דני קרפל צעד קדימה. כן, הפקד. שים לב, דני קרפל, סיכת הסיירת. עכשיו אתה גבר. תודה, הפקד. לא נורא, לא נורא, גם גבר עם עצירות זה גבר. יודע. לב, צעד קדימה? כן, הפקד. שים לב, סיכת הסיירת. עכשיו אתה גבר. מה, אתה גנוב? לא, אני לא גנוב, אני מוזכר. תומר יוסף צעד קדימה? כן, הפקד. שים לב, תורה יוסף. מה קורה, תורה יוסף, מפקירים נשק? מה זה? נו באמת, תורה יוסף, קצת מתקשה אז נשברים. אוי, שיט. אוי, קדימה. אוי, סליחה, מפקד. אני זוכר. שיט, אוי. מפקד, זה בדרך כלל לא קורה. המחר, אז נוכח. נו באמת, תנהלן את זה, תעשה טובה. כל דבר צריך להראות להם כמו ילדים קטנים, זה משקר. יכול לקחת כל הלילה. שים את זה פה, אמרתי לך לשים גומיות על הדבר הזה. רק שנייה אחת, הכובע. בנים גידלתי והתרוממתי. שוחרר! תודה רבה לחנן לדרמן, דני קרפל, תומר יוסף, תומר שרון. תודה רבה לפליטי פלטפורס! שערו איתנו אחרי הפרסומות, יהיה פה גילת אנקורי, יהיה פה פבלו רוזנברג. אחרי הפרסומות!
שמשון, מה אתה עושה? שמשון, מה אתה עושה? ניסית לגזור את הציפורן של האצבע הקטנה שאני כה אוהבת? לא... מה לא? מה לא יודע? מה לא? לא יודע מה קרה. כן, יבוא. גם פעמון, גם דפיקה. יבוא. או, דוקטור. שלום. הגעת בדיוק בזמן. הרגע היה לו התקף. מה הוא ניסה לעשות עכשיו? הוא ניסה לגזור את הציפורן של האצבע. אוי, לא, אוי, כן, לא. בוא, כנס. אני אכנס. כן, שב. הרגע אחד. מזל שהגעתי. רגע. מה קרה? למה באת לפה עכשיו פתאום לביתנו? מה קרה? שבו, אני הייתי רוצה לדבר איתכם. אנחנו יושבים, מה? זה משהו לא טוב? משהו מאוד מאוד לא טוב. שימו, הגיעו התוצאות מהמעבדה בפירנצה. עשרות מדענים בדקו שוב ושוב את התסמנות של שמשון, וצר לי שמשון, אתה חולה. שמשון, אתה חולה במחלת היפים. או שיט. מה זה שיט? חרה. באיזה שפה? אנגלית. מה פתאום הוא מדבר, יודע לדבר פתאום אנגלית? הוא לא יודע לדבר אנגלית, זה בדיוק מחלת היפים, זה בהשפעת המחלה. אבל זה שמשון שלי, שהיה רוצה להגיד חרה, היה אומר חרה, אורגינל. מה קרה אנגלית פתאום? שאני אעשה אספרסו, יש לי תערובת מיוחדת. יאוולי, אתה רואה מה קורה? תראה איזה הידרדרות חלה בבעלי. ככה זה כשחולים במחלת היפים. תראה מה הוא עושה עכשיו, בחיית הרבק, תראה. מה זה? מה זה? זה מאוד אופייני ליפים, הם מעשנים את הסיגרים במקום לאכול אותם. וואו, הרדי, איזה הידרדרות, תראה מה קרה לאיש הזה. את גם אמרת לי שהוא התחיל לחתום על כל מיני עצומות. כן, חתם מעצומה בעד שוויון זכויות לדולפינים ונגד השמדת נשים. להפך. מה להפך? העיקר שחתמת, זה מה שחשוב. תראה, תראה מה עושה עכשיו. תראה מה עושה הבן אדם הזה. אוי ואבוי. חוט דנטלי. אוי ואבוי לי. זה סימפטום מאוד גרוע של המחלה. אני חולה. אין לי שליטה על זה, סמדי, אני חולה. מה חולה? למה לשים חוט בשיניים? מה הקשר לחוט בשיניים? זה שיניים, לא גובלן. אני לא מאמינה איזה דרדרות. תשמע, היום בבוקר במקום לנשק את המזוזה, נשק אותי. שלא תחשבי שלא חסרה לי המזוזה, רק שלא בא לי עליה יותר. גם כן התחיל ללכת בזמן האחרון לכל מיני חוגי בית של כל מיני תנועות שמאלניות. היה עכשיו בשור שלם מוסר דרישת שלום. הלך לבד. סמדי, כן. את גם אמרת לי שהוא הסקס איתו זה לא מה שהיה. תשאל מה היה לי אתמול. 4 שעות חרמן אותי. טוב לך פה, טוב לך שם, אולי ככה, אולי ככה. איפה? איפה שמשון שהיה תוקע אותי ונרדם? איפה נעלם האיש הזה? אני מצטער, סמדי, אני חולה, אני חולה. ואתה יודע מה הוא רוצה עכשיו? ספר לדוקטור מה אתה רוצה עכשיו. רוצה חתול. שמשון רוצה חתול. שמשון הג'בר רוצה חתול. שמשון שלי, שהיה נוסע בשברולט 120 קמ"ש, מחפש חתולים בשביל לדרוס אותם, עכשיו רוצה חתול? פרסי לבן. לא מספיק לך הזנב של המחזיק מפתחות? זרקתי אותו. למה? לא אומני. תעזור לי, דוקטור, תעזור לי, אני סובל. טוב, סמדי, זה בלתי הפיך. שמשון שלך נהיה יפי, אני ממש צר לי, אני חייב ללכת. חכה, דוקטור, חכה, שב, נראה סיינפלד ביחד. בן 40 הוא שיר חדש מתוך דיסק חדש ומהמם של פבלו רוזנברג. יש שעות למשל בן 40, יש רגעים למשל הטובים, יש בני זונות, בוא נתיק
ללמוד למשל ששכחתי למרות שהייתי בהם יש הבטחות למשל שהבטחתי ולא אקיים אז מה לחשוב למשל בין ארבעים מה לשיר לך אהובתי לוקח את הגיטרה ומנגן לך דרך הידיים את נשמתי יש שעות למשל בין ארבעים יש בקרים שארת אותי בנשיקות יש זיכרון אחד מתוך איזה קיץ די רחוק החרצתי פעם בין הארבעים אחרייך כמו פרחחים אהבה ראשונה בחיים לא שוכחים מה לחשוב למשל בין ארבעים מה לשיר לך אהובתי לוקח את הגיטרה ומנגן לך דרך הידיים את נשמתי את נשמתי למשל כמו בית שחוזרים יש מקומות בהם היינו שנתיים יש מקומות שנשארנו דקות יש חלומות שחלמתי עלייך ולא אזכור אז מה לחשוב עכשיו כבר בין ארבעים מה לשיר בך אהובתי לוקח את הגיטרה ומנגן לך דרך הידיים את, את נשמתי גיא, אם אתה לא תפסיק עם הכדור הזה, אתה תקבל פרסק, מספיק. ואתה אוכל עם אמא? מתעזר בסבלנות. אתה יודע מה, גיא צ'וק? כן? רד בבקשה למכולת להביא פיתות. פיתות, אמא? פיתות. גיא, איפה גיא לעזאזל כל פעם שאני צריך אותו? אני לא מסתדר עם המחשב. שלחתי אותו למכולת להביא פיתות. אני חוזר למכולת כתיב. לא היה להם פיתות, היה להם רק לחם, אמא. גיא, מה זה הלבוש הזה? חזרתי בתשובה. מה זה, אבל לפני רגע שהלכת למכולת היית חילוני. מה קרה? כן, אבל בדרך הייתה לי פתאום הערה, אמא, ואז הבנתי שאכן היה בורא עולם. אבל מה זה הזקן הזה, גיא? לפני רגע שירדת למכולת לא הולך הזקן, איך צמח לך זקן? בעזרת השם. שמואל, הבן שלך חזר בתשובה ואתה לא אומר שום דבר? מה השעה? מה זה משנה מה שעה עכשיו? מה השעה שאלתי? 12! אוי ובוי! מה קרה? התקף לב? לא, התאסלמתי. מה? איפה זה מקה? אללהו אכבר! אללהו אכבר! מתי התאסלמת? קודם כשרחצתי כלים הייתה לי הערה. פתאום אני הבנתי, מוחמד צדק בכל מילה. איך אתם שניכם עושים לי את זה בבית שלי, מוסלמי וחרדי?
מה אני אגיד לאבי? הוא לא ישלח לי אבי! חמה, על מה את מדברת? אבא שלך מת לפני 10 שנים. כן, כן, יופי שמואל, יופי עם הציניות הזאת שלך. סלח לי אבי כי חטאתי. אולי לא נתתי מספיק תשומת לב לחינוכו של הילד. אולי לא הקדשתי לבעלי. הלו זה ברור, אין ספק שהבחירה של הנשיא הייתה דתית. ואפרופו הנשיא, אני רוצה להגיד לך שזה פשוט מרגיז, כי רוב העם פה הרי חילוני, אז למה אנחנו צריכים נשיא דתי? הדתי, לא דתי. הדתי, דתי, זה מרגיז. הנה, קצת בורקה, סנציץ'ים, אז מוקו כלים. זאת המשך. יופי של סרוויז, ממש יפה גם. אפרופו סרוויז יפה, אנחנו ראינו סרט... לא לספר, לא לספר. אחלה סרט, הטיטניק. בבקשה, לא לספר לנו. לא לספר, אני רק אומר, הטיטניק. שמעתי שזה סרט נהדר. איריס, אני מבקש ממך. אני רוצה שאנחנו נלך לראות את הסרט. אתם חייבים ללכת לראות את הסרט. אנחנו נלך לראות את הסרט הזה, וזאת בדיוק הסיבה שאני לא רוצה שתספרו לנו אותו עכשיו. לי ממש ממש לא אכפת, אבל שמיל שלי, הוא לא אוהב שמספרים לו על סרט שהוא עדיין לא ראה. לא סיפרנו, לא התכוונו לספר. לא התכוונו שום דבר, רק אמרנו הטיטניק, דרך כלל. אני מבקש, נו, באמת. שמילקה, תגיד, איך האוטו החדש? אך. אגב, אפרופו אוטו, אתם יודעים שפשוט אין חנייה ליד קולנוע דעת? לא יודעים ולא רוצים לדעת. אבל מה אני אמרתי שאין חנייה? אני מבקש ממך, אני רוצה בעצמי לגלות שאין חנייה, אני לא רוצה שתספרי לי. לא תאמינו, לפני שאנחנו הולכים לסרט, אני אפילו לא מספרת לו מה שם הבייביסיטר שלנו, שהוא יהיה מופתע. הכל רוצה לבד, אה? בוא נע, אפרופו בייביסיטר, בייביסיטר לנו זה סיפור יקר, אה? אפרופו יקר, אתם יודעים כמה אנחנו שילמנו על הפופקורן באולם? די! מה? עכשיו אני יודע שמוכרים פופקורן בטיטניק. לא, בטיטניק לא מוכרים פופקורן. מה אני צריך לבקש מכם? בשפה אחרת, נו באמת. פליז, let's change the subject. let's. אוקיי, אנחנו change the subject, אבל שמיל, רק כדי להרגיע אותך, בטיטניק, באונייה, לא מכרו פופקורן. מה אתה עושה, שמיל? מה אתה עושה, שמיל? יופי! עכשיו אני יודע שבטיטניק לא מכרו פופקורן. שמיל, שמיל, בוא נרגיע את המצב. זה שלא מכרו פופקורן בטיטניק, זה בכלל לא קשור לעלילה. בכלל לא. אני מבקש מכם, בואו, מה אני, אתם רוצים שאני אשלם לכם כדי שנשנה את הנושא? אפשר לדבר על כל מיני דברים, מה קרה? נכון. מה אני מבקש? אתם יודעים מה? בואו נשנה נושא וזהו. בואו נדבר על מזג האוויר. שמיל נורא אוהב שמדברים על מזג האוויר. אז מה? חורף לא משהו היה לנו השנה, מה? לא משהו, לא משהו, אבל הלילות עדיין קרים. נכון. אנחנו עוד ישנים עם פוך. נכון. תגיד, אפשר לקבל קרח? אפרופו קרח, איך הם עשו את זה? את מה? את הקרחון. איזה קרחון? בטיטניק. בטיטניק היה קרחון? בטיטניק היה קרחון. מה עושה? מה אתה עושה? הוא בדרך כלל שותה ככה. לא, אבל תבין, שמיל, כל אחד יודע שהטיטניק טבעה מקרחון. זה לא... שמיל, שמיל, בואי נה, שמיל, בואי נה, בואי נה. זה לא הדבר הכי חשוב בסרט. באמת, גם זה שהרב חובל הוא חתיכת דרג, זה לא הכי חשוב. וזה שרוב הנושאים טבעו, זה לא הכי חשוב בסרט הזה. הרוב הכי חשוב, מה שחשוב שם זה סיפור אהבה. איך שהיא אהבה אותו. היא אהבה אותו, איך הוא אהב אותה, בואי נה, הוא מת בסוף. הגיבור מת בסוף, אתה יודע מה זה? מרוב אהבה? אני נורא אוהב את סרטים שגיבורים מתים בסרט. כן, זה רק לסרט נפלא. אפרופו, באיזה קומה אנחנו נמצאים כרגע? אנחנו נמצאים עכשיו בקומה תשיעית. אז למה שמיל מטפס ככה על החלון? כי שמיל נורא... שמיל! Thank you.
מאוד. זה ג'ינת מאחרת. כן, אתם יודעת למה? אתם לא תאמינו את מי אני פגשתי היום. מי פגשת? את המוח שלך? לא. נורא נורא חבל. את מי פגשת? את עמנואל רוזן וגדי סוכניק? כן. לא, את מי? מי אמרה? יש לי פנטזיה. אני מתה שהם שניהם יעשו עליי כתבה מכף רגל ועד ראש, ואני מבטיחה לא לזוז בכלל. את יכולה לזוז, טולינקה. הם עושים כתבות על חדשות, לא על ארכיאולוגיה. נו, את מי פגש, ג'יז'ינה? תנחשו. לא מתחשק לי לנחש. טוב, אז תנחשי את, טולה. גם לי לא מתחשק לנחש. טוב, אז אני אתן לכם רמז. אני לא רוצה רמז. אז שאני אגלה? נו, תגלי, ג'יז'ינה. לא תאמינו, היום אני פגשתי את חני זיו. מי זה חני זיו? אתם לא מכירות אותה, היא חברה שלי מברידג'. נו, אז מה את כל כך מתלהבת, ג'יז'ינה? כי חני זיו, אני הכרתי אותה במשך 5 שנים בתור חני פשז'ווינסקי, ועכשיו היא עברתה את השם שלה לחני זיו. מפשז'ווינסקי לזיו, זה לא נקרא לעברת, זה נקרא לעוות. הרבה מאוד שהגענו לארץ, הרבה מאוד שינו את השם שלהם. הרבה מאוד שינו את השם, נכון. גם לי, ביקשו ממני שאני אעברת את השם שלי מז'ניה פרדסלבסקי לחווה יערי. אני לא הסכמתי בשום פעם. כי אני אומרת, שם זה שם. מי שמשנה שם שלו, משנה גורל שלו. נכון. אבל כשהתחתנו, אנחנו החלפנו שם שלנו לפי שם של בעל שלנו. שם שלי, שם נעורים, מה שנקרא, היה בז'יז'ינה בז'יז'ינסקי. ואחרי שהתחתנתי, זה נהיה בז'יז'ינה ז'ז'ינסקי. היה לי קשה מאוד בהתחלה, זה אובדן הבית פתאום. אבל לאט לאט עם הזמן התרגלתי לזה. זה אני בטוחה ב-100%, ג'יז'ינה. מי שמתרגל לחיות בלי מוח, בלי בית, זה לא בעיה בשבילו. בדיוק ככה. אני רוצה להגיד לכם שאני לא החלפתי שם שלי אחרי חתונות. אני נולדתי טולה חרמנסקי ואני אמות טולה חרמנסקי. טוב, אבל את התחתנת 5 פעמים טולה. ואף בעל שלך לא רצה שיקראו לו בשם שלו? נו בסדר, אז הוספתי. אחרי חתונה הראשונה קראו לי טולה חרמנסקי כהן, אחרי חתונה שנייה קראו לי טולה חרמנסקי כהן טולדנו, אחר כך טולה חרמנסקי כהן טולדנו בן לולו, אחרי זה שפגשתי את הסיני טולה חרמנסקי כהן טולדנו בן לולו וונג, ועכשיו אחרי הטיול באפריקה טולה חרמנסקי כהן טולדנו בן לולו וונג מבוטו. את יודעת, טולינקה, יש לך שמות כמו חותמות בוויזה של פספורט של נוסע מתמיד. ג'יז'ינה, אני מטיילת הרבה ומחתימים אותי הרבה. אני רוצה להתוודות לפניכם. אתם יודעים, יודעת איזה שם רציתי שיקראו לי, אבל אל תצחקו, בסדר? אני רציתי שיקראו לי. אל תצחקו. אני רציתי שיקראו לי בז' בז' מה? בז' מה? את קראת לי? ג'יז'ינה המתוקה שלי בז' זה לא שם, זה סתם ככה צליל, זה כמו שסיר נופל על רצפה, זה כמו שיקראו לך ומה רע ב... שתצטרכי כשאת אוכלו צ'ונט תצטרכי לענות אפילו שלא קוראים לה. מישהו הגיע? כן, אורח שלנו הגיע. יש לנו אורח שגם הוא שינה שם שלו. הוא היה שר בממשלה. הוא היה פוליטיקאי צעיר, והיום הוא גם פוליטיקאי צעיר. הוא מבטיח, הוא יקיים. גבירותיי ורבותיי, חיים רמון! איזה יופי, תשב בבקשה חיים. הבאת לי פרחים. 3 זרים הבאת לי. 3. אני ראיתי שאתם סובלות שמביאים לכם כל מיני מתנות משונות.
כן. לפולניות הביאו בקלאווה, נו. אני שואל אתכם. זה נורא ביום. נו, עכשיו אתם יכולים לגלות את האמת, זה הטיבי הזה הביא. כן. ואחר כך זה יין צרפתי רחמנה לצלן. שאף אחד לא פתח. לפולניות מביאים פרחים וגלדיולות. ואני הבאתי לכם פרחים וגלדיולות. תודה רבה. אבל אדום הבאתי לטולה. אוי, אני אעזור את זה. תודה רבה. תשימו במים, זה בית פולני טוב בלי פרחים. זה לא בית. זה באמת בשביל להביא אדום. מצידי אפשר לקצר את כל השיחה ולגשת לעניין אחרי כזה דבר. מה העניין? טולינקה, תשים עדי חסד. מה העניין? מה העניין? הגבר היפה כזה שואל אותי מה העניין. העניין, אנחנו פה דיברנו מקודם על שמות. אתה גם שינית שם שלך, נכון? כן, אני הייתי וישניה ועשו לי רמון. זה סיפור דרך אגב. אז תספר אולי. פעם אנחנו ישבנו, היינו בצבא, ישבנו כמה חברים. וככה אמרנו, אולי נשנה שם. אמרתי, רבון, נראה לא רע. מחרת הלכנו לבקר חברים. שואלים אותי איך קוראים לך, חבר שלי אומר, חיים רמון. נו, מה, אני אשבור לו את המילה? נשאר. חיים, אתה חבר נורא טוב ככה. גם אתה התבטאת לא פעם ולא פעמיים ולא שלוש. של הרב דרי, חבר הכנסת דרי. כן, למה אף פעם לא הזמנתם אותו לפה? אתם לא מזמינים... יש בעיה עם שבת, קשה להסביר לאנשים שזה צולם ביום חול. תעשו שקופית. אני פוגש את אותו גם בשבת. תאמר לי חיים, איך זה מסתדר היחסים האלה שאתה חבר נורא טוב של פוליטיקאי, שהוא בעצם מתנגד לך בכל תוקף? זה דו-קיום בשלום, אני לא מתנגד. אני בעד שכל אחד יחיה את החיים שלו. שהוא יעשה על פי השקפתו, ולא יפריע לי לחיות על פי השקפתי. ואני אומר לך, לא צריך כל כך להתאמץ אם רוצים. אם אני לא רוצה שהוא יהיה כמוני, והוא לא רוצה שאני אראה כמוהו, הכל יכול להסתדר. תראו איך אתם מסתדרים. אבל הוא רוצה שתראה כמוהו. לא, עובדה שלא. אבל בכל זאת, כל הממשלות בישראל, גם כשאתם הייתם בשלטון, שבויות בידי המפלגות הדתיות בסופו של דבר. נכון או לא? לא, תראה, הם, זו דמוקרטיה. הם מייצגים ציבור מסוים, הוא קיים, הם נכנסים בשביל לדאוג לו. אז אם היינו מקבלים 61 מנדטים והיינו רוב, הכל היה בסדר. אבל אנחנו לא מקבלים, אז צריך להתפשר. בסך הכל צריך להתפשר. וזה הדבר הכי חשוב. צריך להתפשר מה יותר חשוב ומה פחות. אני יכול להגיד לך, למשל, אם לא היינו מקימים ב-1992 ממשלה עם ש"ס ועם אריה דרעי, לא היינו עושים מה שאנחנו חשבנו שהוא הכי חשוב, את תהליך השלום. אין ספק שלא היה תהליך שלום אם לא הייתה ממשלה יחד עם ש"ס. אז לא שווה כמה ויתורים בשביל השלום? שווה, אני שואל אותך. זה בדיוק מדברת שלא תוכלו לוותר למען השלום. כשאתם תהיו, משום שאתם תהיו שבויות אצלם, אצל כל מיני מפלגות קיצוניות. לא, אבל איתם עובדה, לא, אם הם קיצונים בתחום המדיני, יש בעיה. אבל ש"ס, יש לה רב, הרב עובדיה יוסף, הוא אומר, פיקוח נפש, דוחה מלחמה, דוחה שטחים, דוחה למעשה הכל. ואיתם עשינו את תהליך אוסלו, צריך לזכור את זה, בלעדיהם לא היה. לכן הלכנו איתם, ולא הלכנו עם מפלגה דתית. קיצונית. את מבינה? גם כשאני פוגש אותו. אני שמח, אתה רואה, אתה מדבר עליה סתם. אם היה יושב פה חבר כנסת מצד שני של מפה פוליטית, הוא היה אומר, ובלי הם, בלי ש"ס, לא היינו יכולים לעשות מה שאנחנו עושים עכשיו. נכון. אתה... ש"ס עוזר גם לעשות וגם לא לעשות, זה כל כך יפה. תאמין לי, לא חשבתי על זה. אתה רואה כאן. אולי תראה. אני מציע שאתה תבואי לכנסת. אתה איתה. אני אבוא, אני אבוא. לא, לא. אך אני אבוא. וכאני אביא איתי את טולה. טולה, אני מבקש. באה פנינה, לא צריך את טולה. אני זוכרת שפעם היה לך נאום נהדר עם המשפט של הלוויתנים. נכון. אתה תכננת את זה, או שזה בא לך ספונטני? זה בא לי מערוץ 8, אני ישבתי וחשבתי למה זה דומה, וכמה ימים קודם יצא שראיתי את הסרט הנהדר הזה, החיות, הנהדרות, הגדולות האלה, פתאום קורה להם משהו, והן מסתערות על החוף ומתאבדות, ומנסים כל האנשים לדחוף אותם למים,
לא רוצות, ושדוחפים אותם עוד פעם מתעקשות. זו תופעה מאוד מעניינת, והיא לא רק אצל לוויתנים, היא אצל המון בני אדם, גם אצל מדינות, גם אצל ממשלות, גם בחברות, וצריך לדאוג כל הזמן שהמנגנון שמשגע את הלוויתנים גם לא ישתגע אצל בני אדם, כי התוצאות מאוד קשות. חיים, אתה חבר של יושב ראש מפלגה שלך, מר אהוד ברק? כן. אתה לא רוצה להיות יושב ראש מפלגה שלך? כל אחד בזמנו. עכשיו אהוד ברק הוא היושב ראש, הוא המועמד לראשות ממשלה, צריך לעשות כל מה שאפשר, שהוא יהיה ראש ממשלה. זה מה שאני מנסה לעשות, זה מה שאני מנסה לעזור, ואני מאוד מקווה שנצליח כדי שהמנגנון הזה עם הלוויתנים לא יחזור עוד פעם חס וחלילה וחס. יפה, עכשיו אתה מוכן להצטלם איתנו? אני באתי בשביל להצטלם. שישינה, תצלמי אותנו. אני חשבתי שאף פעם לא תבקשו. יש לי רעיון כזה, אני אצלם אותך ואחר כך אתם תצלמו אותי. בסדר כמובן. ואני מבקש שיתבואו גם. אני עכשיו הבנתי, אני מכיר את זה. תגידו צ'יז כולם? צ'יז כולם? צ'יז כולם? חיים רמון, תודה רבה! אלברט, אלברט, אני יודע שאתה שם, תפתח את הדלת. אלברט, אופן אפ! גט אאוט! אלברט, תפתח את הדלת, אני לא לבד כאן. אלברט, אופן, אלברט, אופן, אה. אלברט, יש לנו בעיה, אלברט! תפתח, אלברט! אתה נראה מצוין! אני מת על איך שאתה נראה, אלברט! תפתח את הדלת! אתה מנסה להרוס אותי! Don't look at me. I'm hideous. אלברט, אתה נראה נפלא. אנחנו רוצים שתופיע בחגיגות ה-50 למדינה. זה ים של כסף, אלברט. זה לא תוכמני. So I am to you, isn't it a meal ticket? אלברט, בחייך מאוד חשוב לנו שתופיע. אף אחד לא רוצה זה. כולה לשיר את ההמנון. אני לא סובל את זה. Never mind about my feelings. Never mind about my suffering. It's just about your show. Not even our show. Your show. Well, I want a palimony agreement. And I want one now. Oh, כמה מזונות שאתה אכלת אצלנו. Don't use that tone to me. איזה טון? That sarcastic, contemptuous tone that means you know everything because you're a man and I know nothing because I'm a woman. אתה לא אישה, אלברט. You bastard. ביה? And you everybody take it easy. אנחנו חייבים את אלברט למופע ה-50 של המדינה. אלברט מסמל יותר מכל את מדינת ישראל. Whatever I am, he made me. I was adorable once, young and full of hope. כמו המדינה! Now, look at me. I'm this short, fat, insecure, middle-aged thing. כמו המדינה! קדימה, אלברט. יחד בתקווה, יחד בגאווה. תודה רבה לכולכם. תודה רבה לגילת אנקורי. תודה רבה לחיים רמון. תודה רבה לפבלו רוזנברג. תודה רבה לעוזי אסנר ולהקת זה וזה. תודה רבה לכולכם ולילה טוב. תודה רבה לכולכם.